פרק ו. אחרי צאתו משם, הלך לעירו ותלמידיו הלכו אחריו. ביום השבת החל ללמד בבית הכנסת. תמאו השומעים הרבים ואמרו, מניין לו הדברים האלה? ומהי החוכמה שניתנה לו והגבורות האלה הנעשות בידו? הלא זה הנגר בן מרים, ואחי יעקב ויוסף ויהודה ושמעון, וריח יוטף פה איתנו. הוא היה להם למכשול. אמר להם ישוע, אין נביא נקלה אלא בעירו, בין קרוביו ובביתו. ולא היה יכול לעשות שם שום נס, רק על חולים אחדים שם את ידיו וריפא אותם. תמה היה על חוסר אמונתם. הוא עבר בכפרים מסביב ולימד. קרא ל-12 והחל לשלוח אותם שניים שניים, ונתן להם סמכות על הרוחות הטמאות. גם ציווה עליהם שלא ייקחו מאום על הדרך מלבד מקל, לא לחם, לא תרמיל, ולא כסף בחגורותם, שינעלו סנדלים ולא ילבשו שתי כותנות. אמר להם, בכל מקום שתיכנסו לבית, שם תשבו עד צאתכם משם, ובכל מקום אשר לא יקבלו אתכם ולא ישמעו לכם, צאו משם ונערו את האפר אשר תחת רגליכם לעדות להם. הם יצאו וקראו לבריות לחזור בתשובה. גם גירשו שדים רבים ומשכו בשמן חולים רבים וריפאו אותם. המלך הורדוס שמע על כך, שכן שמו של ישוע נודע ברבים, ויש שאמרו, יוחנן המטביל קם מן המתים ולכן פועלות בו הגבורות. אחרים אמרו זה אליהו, ואחרים אמרו נביא כאחד הנביאים. כששמע הורדוס אמר, זהו יוחנן, הוא אשר אני ערפתי את ראשו, קם לתחייה. שהרי הורדוס עצמו שלח לתפוס את יוחנן וחלה אותו בכלא על דבר אורודיה, אשת פיליפוס אחיו, אשר הוא נשא לאישה. כי יוחנן אמר להורדוס, אשת אחיך אינה מותרת לך. על כן שנאה אותו אורודיה ורצתה להרוג אותו, אך לא יכלה. משום שהורדוס פחד מיוחנן ושמר עליו, ביודעו שיוחנן איש צדיק וקדוש. הוא היה שומע את דבריו ברצון, אף כי בא במבוכה רבה בשומעו אותם. שעת הכושר הגיעה, כאשר ביום הולדתו ערך הורדוס משתה לגדוליו ולשרי האלפים ולראשי הגליל. אז נכנסה ביתה של הורודיה ורקדה ומצאה חן בעיני הורדוס והמסובים איתו. אמר המלך אל הנערה, בקשי ממני מה שתרצי ואתן לך. הוא גם נשבע לה, מה שתבקשי ממני אתן לך עד חצי המלכות. יצאה ואמרה לאמא, מה אבקש? השיבה אמא, את ראש יוחנן המטביל. היא נכנסה מיד אל המלך וביקשה, אני רוצה שתיתן לי עכשיו בקערה את ראש יוחנן המטביל. התעצב המלך מאוד, אך בגלל השבועה ובגלל המסובים לא רצה להשיב את פני הרקם. מיד שלח המלך אחד מן השומרים וציווה להביא את ראשו. הלך השומר וקרת את ראשו בכלא. לאחר מכן הביא את ראשו בקערה ונתן אותו לנערה, והנערה נתנה אותו לאמא. כאשר שמעו תלמידיו, באו ולקחו את גוויתו ושמו אותה בקבר. נאספו השליחים אל ישוע וסיפרו לו את כל אשר עשו וכל אשר לימדו. אמר להם, בואו אתם לבתכם למקום שומם ונוחו מעט, שכן רבים היו הבאים והיוצאים, עד כדי כך שלא היה להם פנאי לאכול. הם הפליגו משם בסירה אל מקום שומם לבדם. רבים ראו את ישוע והשליחים יוצאים והכירו אותם, ומכל הערים רצו לשם ברגל והקדימו אותם. כשיצא ישוע וראה המון רב, נחמרו רחמיו עליהם, כי היו כצון אשר אין להם רואה. הוא החל ללמד אותם דברים רבים. כשנטע היום לערוב, ניגשו אליו תלמידיו ואמרו, המקום שומם והשעה כבר מאוחרת, שלח אותם שילכו אל העיירות והכפרים מסביב ויקנו להם לאכול. השיב ואמר להם, תנו להם אתם לאכול. שאלו אותו, האם נלך ונקנה לחם ב-200 דינר וניתן להם לאכול? אמר להם, כמה כיכרות לחם יש לכם? לכו וראו. אחרי שביררו, השיבו, 5,
ושני דגים. הוא ציווה עליהם להושיב את כולם חבורה חבורה על הדשא הירוק, והם ישבו בקבוצות של 100 ושל 50. לקח את 5 כיכרות הלחם ואת 2 הדגים, ולאחר שנשא עיניו השמיימה וברך, בצע את הלחם ונתן לתלמידיו להגיש להם. וגם את 2 הדגים חילק לכולם. הכל אכלו וסבעו, וממה שנותר אספו 12 סלים מלאים. בכלל זה גם דגים. מספר האוכלים היה 5,000 איש. מיד אחרי כן, האיץ בתלמידיו להיכנס לסירה ולהפליג אל הצד השני, לבית ציידה, בעוד שהוא ישלח את ההמון. אחרי שנפרד מהם, עלה להר להתפלל. לעת ערב הייתה הסירה באמצע הים, והוא לבדו על היבשה. ראה אותם מתייגעים בחתירה, כי הרוח נשבה נגדם, ובא אליהם בערך באשמורת הרביעית של הלילה כשהוא הולך על פני הים, בכוונתו לעבור לידם. כשראו הוא הולך על פני הים, חשבו שהוא רוח רפאים, והחלו לצעוק, כי כולם ראו אותו ונבהלו. אך הוא דיבר איתם מיד ואמר להם, חזקו, זה אני, אל תפחדו. הוא בא אליהם לתוך הסירה והרוח פסקה. הם השתוממו עד מאוד, כי לא למדו דבר מעניין כיכרות הלחם בגלל קהות לבבם. עברו את הים והגיעו אל חוף גינוסר ועגנו שם. בצאתם מן הסירה הכירו אותו מיד, ובכל האזור ההוא רצו והחלו להביא את החולים על אלונקות לכל מקום ששמעו כי הוא שם. בכל מקום שבא אליו, בכפרים או בערים או בעיירות, שמו את החולים בחוצות וביקשו ממנו שיניח להם לנגוע ולו רק בכנף בגדו, וכל הנוגעים בו נרפאו.